הורה. מושלם, מושלם. התאומות אליך. כן, לא יודע, לא... כן, כן. אתה נראה מדהים. חוץ מזה, מה שראיתי לאלמה בן כהן טעם בשיט. לבשת זוועה. וואלה. מסרטן מוחלט. אבל היי, אתה צריך לעוף עליה, לא אני. טוב, חשבתי שהכי זורם יהיה שתיקח אותה לפיקניק בפארק. די, כל זה בשבילי? בשבילך ובשביל אלמה. בוא, בוא, תרגיש, שמתי לך פה שמיכה הכי נעימה בעולם. וואי. יש פה שני בגטים, כל מיני גבינות, חתכתי לך פה פירות, מגולת הכותרת, מיץ תפוזים שאני שחטתי בעצמי. די, גפן, מדהים. רוצה לתת איתי במקום אלמה? מצחיק. אל תדאג, יהיה לכם דייט מדהים, אני מרגישה את זה. יש לכם כזה אותה אנרגיה. אתה יודע מה אני מתכוונת? תקשיב, יש לי את המקום המושלם, אוקיי? בפארק. בין האגם של הברבורים למתקנים של הילדים, יש עץ ענק, פינה מקסימה, באמת, אף אחד לא מגיע לשם. שם אתה לוקח אותה. סגור. את ממש אוהבת אותו, אה? אין לך מושג כמה.